רוצים נקודות, שהייה נכונה, עבירות. זה ביזיון, אני לא ראיתי כזה. אנחנו הולכים, אני הולך לתת לך מסיבה, תקשיב, אני הולך לתת לך מסיבה בלוטין, בקריאטטה, במועדון שלו, ואם רציתי לעשות לך מסיבה אחת, אתה תקבל עכשיו 4 מסיבות. כן, למה הוא אלוף האמיתי איתה. אתה אלוף, אלוף. אתה לא צריך לחוש, אתה יודע למה? אתה לא צריך לחוש. אתה לא צריך לחוש. מה? השתייה, אם אתה רוצה לשתות, תיפול למטה. אבא, אתה יכול רגע להעביר? אבא, אחרי הקרב הזה, אתה יכול להעביר לקרב שלי? בבית אני אעזור. תעלי אולי מפה. התיק שלי פה. תעלי אולי מפה. בואי נבטח את זה ותביא את זה, שזה לא ייפול לך. אבא, מי שמפסיד... תגיד לו... מה? הייתי צריך לקבל כזה מתנות. מתי? מתי? חכה. תמתין. עוד עכשיו בדולר. לא, אתה לא צריך להתרגז, אתה יודע למה? אני יודע מה הכוח שלך. ואני אשלח את זה לאמא. אם אתה רוצה. אתה אלוף האמיתי כולם, כל אלה ששמעתי ברקע לפעמים אמרו לי גם. אתה ניצחת בגדול. נכון? אבל אל תדאג. אני הולך להתלונן. אסור היה לו. נכון? הוא לא יפריד בזמן. כל פעם צריך להפריד בזמן כשהוא חנק, כי זה לא היה חוקי, והוא לא יפריד. אתה לדעתי, אתה בטוח שלהם. אתה אלוף האמיתי.
נראה לי הלך לדבר עם המארגן של כל התחרות הזאת. אני אמרתי לו, שאני לא מוכן לבקש. שילך אליו, קטע נתונים יהיה הרבה יותר חמור, שאני אלך עם זה מבחינה כפית עד הסוף. אתה עשית את העבודה הכי טובה, לא ראיתי פעם עושה עבודה כזאת. אתה עשית את העבודה הכי טובה שאתה עושה. לא תקבל, לא תקבל כמתי היית עובד את זה. זה אלה. אני אמרתי שאני מוכן. גם אם הבמה שלך רק על הפעלה של 10, נכון? כדי שהפלת פה 7 פעמים בזה, תסתכל לזה. אתה יותר הכי טוב. לא רוצה שתלוי לסופר. מה? למה נסיעה? אני לא יודע מה. מה? לא יודע מה. אני לא יודע מה. בטח יש בעיה יותר אני מבקש גם אותה. מה? כן? היא יכולה גם? לכתוב? כן. תביני, זה לא שאני... אין פה עניין לקטנוניות, יש פה עניין לעיקרון. הילד, אמנתי אותה, איך אומרים? ישבו עליו חזק כדי שהוא יתקדם על הדעת. אני הולך עליו עכשיו, אני אומר, ואזוני יש לי רשימה, ויש תמונות. הנה, בבקשה. תודה לכם, חמודות. אם אפשר. תודה. לפחות שייתן גם, אם הוא מרמה, אני אשמח. לפחות אם הוא מרמה, שייתן גם לו זמן. הוא קיבל כסף. זאת אומרת, מה אתה עושה? אוריאל! אוריאל! לא מסתכל. מי זה אוריאל? טוב, לא עלינו על מי זה, המתחרה שלנו. מי שמתחרה נגד מישהו מהקבוצה שלנו. נגד מי? תודה. טוב, איפה המצלמה? שנייה. בבקשה. תודה מוטה, ממש תודה. תודה רבה. אני פונה אליו אחרי שנגמר העסק, אני פונה אליו. אחרי שנגמר הסיפור אני פונה אליו. ראינו כאילו מה זה, מה הוא נורמלי? הפיל אותו איזה 7 פעמים. והוא לא פעל חוקית גם השני. בטח. והוא קטן ממנו באיזה שנה וחצי. כן. אבל השני בן איזה 10. אני אגיד לך למה הוא הצליח קצת להפיל אותי, כי הוא תפס בי. נכון, בצורה לא חוקית. גם את ההפלה שהוא עשה לו, זה היה, עד כמה ששמתי לב, כמו שגם הסביר הילד, גם את ההפלה שהוא עשה לו, אחת אולי, גם זה היה בצורה לא חוקית. המאמן שלו אומר שזה... בטח. כולם פה, בקהל פה. לא ראית רשימה? הכל מתועד. לא ראית את הרשימה פה גם זה? באו אליי ואמרו לי, מה זה? מה קרה? איזה שיפוט זה? אמרתי בסדר, נלך עם זה עד הסוף. חוקית עד הסוף. תודה. מה זה? הוא חתם לי כבר. מעכשיו זה שלי במכון יש לך. יש לך פה קהל עכשיו. איפה כבר? מה? עכשיו יש לו? כן. למי? לאיתי, עכשיו יש קהל מעריצים לאיתי. מה